בנות, אתן זוכרות את היד הזאת שהראיתי לכן בטכניקה דיפ ג'ל? אז הלקוחה חזרה למילוי, ואתן יכולות לראות אחרי 3 שבועות את העבודה, כמעט ולא נשחק אפילו מכאן, מה שקורה בדרך כלל, וזה נשחק, זה נשמר. תראו את הברק, הברק עדיין מדהים, ואני סופר מרוצה מהטכניקה הזאת. גם להראות לכם איך זה נראה מלמטה, כי זה לא חוכמה רק להראות איך זה מלמעלה. ושאלתם אותי איך אפשר להוציא את זה, צריך לשייף הרבה, אז כמו שאתן רואות, לא צריך לשייף כמעט כלום, ואני מוציאה את הכל. תסתכלו, טיק טק, אני מוציאה את הכל. כך שמי שחשבה שהדיפ ג'ל זה יותר עבודה בשיוף, זה טעות, זה אותו שיוף, אין שום בעיה איתו. Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. לכם, אני פשוט התחלתי ונזכרתי ואמרתי רגע אני אעצור כדי שאני אוכל להראות לכם איך אני משייפת. אז פה לא עשיתי דיפ ג'ל בתחרה, עשיתי בזה. מרינה, כן כן כן, לא תעשי ככה, כן ככה. אז ככה, מה שאני עושה זה קודם כל את הסיבוב המוכר, ואני נותנת קצת לחץ במכונה, ואני מרגישה שזה בדיוק כמו שאני משייפת את הלק ג'ל, רק טיפה אני מפעילה יותר לחץ, כי אני בעצם מורידה את השכבה של הלק, של הצבע ג'ל, אני מורידה את השכבה של הסטפ 1, ועוד שכבה של צבע. בעצם זה 3 שכבות, אבל למה זה דקות? זאת אומרת, הנה אתן יכולות לראות, אני מורידה את הדיפ ג'ל בלי שום בעיה. אז כך שכמו שאמרתי, בשיטה הזאת אין שום בעיה לשייף, לעשות אותה, זה לא גוזל יותר זמן, זה בדיוק אותו דבר, והכל בסדר. פה אין דיפ ג'ל, אז אתן יכולות לראות שזה יורד ביתר קלות. אבל עדיין, כאילו, באמת באמת שזה לא בעייתי לשייף את הדיפ ג'ל, זה לא גוזל זמן. עכשיו מכיוון ששייפתי לך, אז הציפורן נהייתה חלשה יותר, אני חייבת לשים ג'ל בנייה. אז גם הצבע, גם ג'ל בנייה, וזה יהיה חזק כאילו יצאת ממני אחרי מילוי, כי זה לא אחרי לשים לך רק את הלק. כשאת משייפת, בגלל שזה לא לק, את גונבת קצת מהאקריל. זהו, ואז זה לא באמת חזק כמו שבאת למילוי. עכשיו, השכבה הראשונה מאוד בהירה, זה לא יהיה ככה, זה יהיה יותר כה, בדיוק הצבע בקופסה. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Buzz jumping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. יואו, איך זה נראה? זה קיץ.
זה היה פשוט ללכת לים. צבע כזה הם שוכבות ומשתספות, הסתכלי על הידיים שלהם. זה צבע לים, ככה אני קוראת לו. בישראל זה לא נתפס. מעניין.
את רואה? מה זה שכבה שנייה? למי שאני עונה לך? לא, כן. אני באה להם, צענת. אני פה? או, עכשיו. אני יודעת, כן. נשאר כל החודש. כאילו מה ש... כלום. מדהים. אני אתחיל שמאלה. שמאלה? לפה, נכון? פה, אליי. בסדר, ענת, תרגיעי. אני כל שנייה אומרת לך את זה. לא, לא הסתיר אותי. אבל זה עניין של טעם, אין, זה עניין של טעם, מאמי. ובדרך כלל אורית מתחברת לזה. כן, בדרך כלל כן. אולי אם היה חורף, אני לא יודעת. יכול להיות. יכול להיות. אם אורית אומרת שהיא לא התחברה, אין מה לעשות. וואי. זהו, אני רק אראה להם את זה. Savannah,